מושל, מה הוא עושה? הוא מהיר. עלה ברשקוביץ, כובש השאר להפועל רמת גן, עדיין מושל, עדיין מושל. הנה כדור הרוחב שלו, נגיחה מעל השאר. רובר, כשהקבוצה שלי לא מספקת, אני צריך להחליט איזה פרובוקציה. רגע, רגע, אני לא יכול להיות את ההזדמנות עכשיו. לוי עובר! הנה סגי דרור, משאיר בנגיעה, מושל, יופי של השתלטות, השפה טובה של הפועל פתח תקווה, דרור מגביה לצד השני, נצר עם הרחקה, שוורצבוים. כדור הולך שמאלה,
מגרש, וואה. שם את הביטה. הנה מרי, מקביע את זה, קרן, ביטה לו. מעביר את הכדורים על הלב ראש של פלג, פלג לתוך הרחבה, כתוב לא סוף של מתן פלג. אין כהן מצליח לקח את הכדור, לא. תקבלו טובה של הגנת הפועל פתח תקווה, סוכונה. של הפועל פתח תקווה עכשיו, הרבה זמן לא ראינו תוצאת להתקפה. שילמה על זה ביוקר 10 דקות בתוך המחצית השנייה.